בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. מה אנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים לשמיים? מה עם כוכבים? מה עם כוכבי לכת? מסתבר שזה לא אותו דבר, וזה אחד הדברים שאנחנו יכולים לדבר עליהם היום. וגם לדבר על למה ההבדלים האלה חשובים לנו, ואיך הם משפיעים עלינו כאן, על החיים בכדור הארץ. נמצאים איתנו היום רינת דמארי, עמרי דיקשטיין ודניאל רוזנטל, סטודנטים לפיזיקה, מתועדים לדוקטורט בתחום. שלום לכולם. היי. היי. אה למען האמת אז יש לי איזה שהוא סיפור מצחיק על זה. זה עם עמרי מדבר, כן. אז לפני כמה ימים הלכתי בפעולה שגרתית להסתפר, מדי פעם צריך. כן. והספר ככה נוטה לדבר, והם שואלים אז מה אתה עושה? סטודנט לפיזיקה ואיזה תחום? אז, אז אמרתי לו נוגעים יותר קצת בכוכבים. ואז הוא הסתכל עליי כמה שניות טובות בשקט ואומר לי רגע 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 רגע. ואז הוא פתאום קפץ כזה במקום. ושוב אמר רגע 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 אתה יודע שיש גאון בטיק טוק שהוא מסביר למה כדור הארץ כוכב שטוח והכל בעצם מזימה של הממסד. להתעסק. עכשיו בעצם ישנן הרבה דרכים איך להגיב לאיזושהי קביעה וטענה שכזו אבל בוא קודם כל נדייק. כדור הארץ אינו כוכב. <laughs> זאת <laughs> הבעיה. <laughs> כדור <laughs> הארץ הוא כוכב לכת. אוקיי. Okay. אז מה ההבדל בין כוכב לכוכב לכת כן שזה דניאל שמסביר לנו את זה כן אז כוכבים כמו השמש שלנו לדוגמה הם כדורים שעשויים בפנים מליבת uh, מימן והם בעצם עוברים בפנים היתוך גרעיני ואז הם פולטים קרינה אלקטרומגנטית כלומר הערה הם uh, מאירים בעצמם כלומר uh, הם כמו פרוז'קטור גדול בשמיים לעומת זאת כוכבי לכת הם פשוט כדורים. Uh, עשויים מחומר כלשהו וזהו כלומר הם לא פולטים אור בפני עצמם זה הבדל ראשון. Mm -hmm. הבדל שני כוכבים uh, הם לא זזים לרוב הם זזים מעט אבל הם בעיקרון מקובעים במקום שלהם. מה זה אומר שהם לא זזים? בעצם mm -hmm. בשפה יש לנו כוכב זה קיצור של כוכב שבט זאת אומרת הוא מרכז המסה של המערכת וסביבו כוכבי לכת חגים סביבו. Mm -hmm. כן, אז, זה, כאילו... אז מה ההבדל בין כוכב לכת לכוכב שבט? <laughs> אז לדוגמה. Uh, השמש שלנו אנחנו יכולים לראות את ההבדל טוב שהיא כוכב ויש לנו את הכוכבי לכת uh, לדוגמת צדק שבתאי uh, אנחנו שבעצם אנחנו הולכים סביב השמש שלנו mm -hmm. אנחנו הולכים סביב הכוכב אנחנו זזים ולעומת זאת השמש נשארת במקומה. ועכשיו בעיה היא בעצם בעברית ספציפית שלשניהם קוראים כוכב. כלומר זה כוכב וזה כוכב לכת מה באנגלית יש פחות בעיה כי זה star. וזה פלנט, <אח> כן? פלנט זה כוכב לכת וסטאר זה הכוכב. אגב, הבלבול לא נגמר פה, כאילו אנחנו מתבלבלים גם, אה, כשאנחנו אומרים כוכבים, אנחנו מתכוונים גם לננסים, ולהבדיל מזה שיש גם ענקים. מה ההבדל בין ענסים לענקים, וזאת רינת שמצטרפת אלינו? <laughs> אז אה, ההבדל בין ענק לננס, זה בעצם, ענק זה תצורת חיים של הכוכב בסוף החיים שלו. כוכב עובר איזשהו תהליך במהלך החיים שלו, וכשהוא מגיע לשלב האחרון של החיים שלו, אז הוא מסיים את החיים שלו כתלות במסה התחלתית. אז הוא יכול לסיים את החיים שלו כענק, והוא יכול גם לסיים את החיים, ש... הוא יכול לעבור איזשהו תהליך פיצוץ שנקרא סופרנובה. שזה כשכוכב מתפוצץ בעצם? כן. או, או כוכב לכת מתפוצץ? לא, כוכב, כוכב שבט. כוכב שבט, כן. כוכב שבט מתפוצץ. והוא יכול גם, חלק יכולים לסיים את החיים שלהם כננס לבן, ככוכב נויטרונים, כחור שחור. שמה, זרקת פה כמה מונחים לאוויר, תסבירי כל אחד ואחד מהם. ההבדלים ביניהם פחות או יותר, זה יכול להיות בגודל, זה יכול להיות בהערה שלהם. חור שחור זה בכלל עולם בפני עצמו, זה תעלומה שהיא גם בשנים האחרונות לאט לאט תופסת תאוצה. Mm -hmm. שהוא שואב אליו אור, הוא שואב אליו גופים. אז מה זה בדיוק חור שחור זה כוכב זה כוכב לכת או שזה משהו אחר. אז בתכלס כוכב מספיק גדול שהוא מסיים את החיים שלו והוא קורס לתוך עצמו. מה הוא מספיק מסיבי. אז הוא יהיה קטן וקטן וקטן הוא יתקטן עם הזמן עד שהוא יגיע לאיזשהו יחס בין המסה שלו לבין הגודל שלו שזה כל כך צפוף בעצם. כוכב הזה mm -hmm. שהוא כבר נהפך לחור שחור. כן. Okay. חור שחור זה איזשהו אובייקט שיחסות כללית מנבאת, לא ניכנס לזה, אבל זה אובייקט שמושך אליו הכל, מושך אליו, אליו אור, מושך אליו כוכבים וכן הלאה. אוקיי, okay, אז למה הוא שחור, כן? מה זה בעצם הדבר הזה? אז uh, הרעיון הוא שחור שחור בגלל שהוא כל כך מסיבי וקטן. הוא מעקם את המרחב אם למי שמקרה חסות כללית כל כך חזק, שבעצם אור שנכנס אליו פשוט ממשיך וממשיך וממשיך לבפנים ככה שהוא לא יוצא אף פעם. Mm -hmm. אם אור לא יוצא, זה אומר שאנחנו לא יכולים לראות כלום שם, כן? אנחנו יכולים לראות משהו רק אם הוא חוזר ממנו אור, אבל האור לא חוזר מחור שחור, לכן הוא שחור, אנחנו לא רואים אותו בעצם. כשאנחנו מסתכלים על השמיים אנחנו מסתכלים על הכוכבים הענקים הננסים החורים השחורים הגלקסיות. אתה לא מסתכל על חור שחור, סליחה. נכון על חורים שחורים אנחנו לא מסתכלים כי הם בולים <laughs> את האור אז <laughs> זה <laughs> מה שאי אפשר להסתכל עליו. איזה מידע אנחנו יכולים ללמוד מלהסתכל עליהם? אז בשביל זה כדי שזה יהיה רגורוזי ומדעי <laughs> בעצם משתמשים היום ב hr Diagram. קוראים לזה ארצ'פרונג ראסל דיאגרם. אוקיי. תגיד שלוש פעמים מהר. ארצ'פרונג ראסל, ארצ'פרונג ראסל, כן. כן, שזו בעצם דרך שמצאו שמאפיינת כוכבים ממש טוב. למה הכוונה? אם אנחנו מסתכלים על כוכב, אנחנו רואים יש כוכבים עם יותר בהירים, פחות בהירים וכן הלאה. עכשיו, אנחנו ביום יום מכירים שדבר בהיר הוא חם. כן הוא חם יותר. לדוגמה mm -hmm. אם יש לנו איי, וגם זה קשור לצבע שלו כן, לדוגמה mm -hmm. אם יש לנו נר אז בתחילתו הוא כחול ולמעלה הוא נהיה צהוב. נכון. כחול זה בעצם עכשיו קרוב יותר לנר קלירלי זה יותר חם. כחול זה צבע שהוא מקביל בעצם לומר שהאובייקט יותר חם. ככה הצהוב יותר קר עדיין חם אבל יותר קר. אז אנחנו מבינים שיש פה איזשהו קשר בין. ה... עוצמת הערה בעצם בין הצבע ולבין הטמפרטורה. כן. זה HR דיאגרם, כן? בצד אחד, ציר ה-Y יש לנו בעצם את הלומינוסיטי, שזה הערה, כן. ובציר ה-X יש לנו את הטמפרטורה, כמו שאמרנו, אבל טמפרטורה זה צבע. אפשר להסתכל על זה בש... בשני הדרכים. זה אומר שאני יכול uh, להסתכל על צבע של uh, כוכב מסוים ולנסות לנחש מאיזה מא... חומרים נמצאים בו, או מה הטמפרטורה שלו? למעשה כן. דבר אחד שצריך רק לשים לב פה שאתה אומר אני מסתכל זה זה טיפה עדין כי אנחנו רואים רק ספקטרום מסוים של צבעים. בטלסקופים הגדולים יש להם לפעמים ספקטרומטר. Mm -hmm. כלומר הם מודדים את הצבעים שאנחנו מקבלים מהכוכבים אז אפשר כן לדעת מה הטמפרטורה להעריך ממה הוא מורכב זאת <אז> אומרת שבעזרת מידע די מועט זאת אומרת אם אנחנו יודעים את המרחק לכוכב ויש לנו כל מיני דרכים גם דרכים היסטוריות לגלות את המרחק לחשב בערך את המרחק אז אנחנו יכולים להגיד את ה.. לחשב את העוצמה של העיירה שלו כפי שהיא אה, באופן מוחלט זאת אומרת לא רק מה שאנחנו רואים כי זאת אומרת אם כוכב הוא מאוד רחוק מאיתנו עוצמת העיירה היא תקטן בדרך <אז>, אז אם אנחנו יודעים גם את המרחק אנחנו יודעים לתת איזשהו פקטוריזציה של הדבר הזה. ו... שזה באמת לא מובן מאליו כשאין לך קנה מידה לנסות להבין מהו המרחק של הכוכבים. בדיוק. כן. בגלל זה יש לנו כל מיני אה, שיטות. אה, בוא ננסה ביחד הורי. כן. יש לנו דבר שנקרא זווית פרלקסה. בצווים שהם לא מספיק רחוקים אז בוא תיקח אצבע אחת את האגודל mm -hmm. ותשים אותה כאן מול העיניים שלך. אוקיי. אם עכשיו... אתם נוהגים אל תעשו את זה אבל כן אנחנו באולפן פה יכולים. עכשיו <laughs> שים לב זאת אומרת שמבחינתך הדברים ה... על הקיר כאן שנשקפים הם דברים שהם. מקובעים במקומם. Mm -hmm. עכשיו אם אתה תזיז את העין, אם אתה תעצום עין אחת, האצבע שלך טיפה תזוז ביחס לעצמים הרחוק, המקובעים על הקיר, ואם תעצום את העין השנייה גם יש טיפה תזוזה. נכון. בתזוזה הזאת אנחנו יכולים לחשב מה שנקרא את זווית הפרלקסה. כן. כאשר אם אנחנו רואים, ש, אם אנחנו יודעים לחשב שלדוגמה כדור הארץ מסתובב, בוא נניח שהוא באופן די מעגלי סביב השמש, אז פעם בחצי שנה הוא יהיה בכל צד בנפרד שלה. נזכיר שכוכב לכת כדור הארץ הוא כוכב לכת והוא חג סביב השמש. זה אם אנחנו רוצים שתלמדו משהו מהפרק הזה שזה כוכב לכת. זה שהוא שטוח לא שטוח זה כנראה סיפור אחר. כן. הוא לא שטוח. את זה תשאלו את הספר הקרובים. ובעצם מזווית הפרלקסה הזאת מאפשרת לנו לראות בעצם את החישוב שבה השתנה ואז בעזרת חישוב די גיאומטרי אנחנו יכולים להעריך את המרחק. אנחנו בעצם צריכים שתי נקודות מבט שונות כדי להבין אה, את השינוי באיך שאנחנו רואים את האובייקט כמו שיש לנו בעיניים. פה אנחנו משתמשים בסיבוב כדור הארץ בשביל להסתכל על אותו עצם ולראות איך הוא משתנה. איך המיקום הנראה שלו משתנה ביחס לכוכבים מוחקים. כן. וזה בעצם נותן לנו איזושהי הקבלה לחישוב שבעזרתו אנחנו יכולים לעשות איזשהו חישוב של המרחק. זה מחזיר אותנו ל-HR דייגרם. הרצפון גראסל דיאגרם שאם אנחנו מסתכלים על ציר הוואי כלומינוסיטי אז אנחנו חייבים להיות מקובעים מבחינה של המיקום mm -hmm. אנחנו חייבים להיות מסונכרנים גם כאופציה של המיקום כי כמו שאמרנו כוכבים מרוחקים יותר נראים לנו פחות יותר עמומים וכאשר אנחנו עושים מסתכלים על זה כמעין ערך מוחלט מוסכם ביחס ל... ואנחנו מחשבים גם את הצבע שנפלט לנו ש... שאנחנו קולטים בעזרת האמצעי המדידה שלנו שזה כמו שדניאל אמר מקביל לנו לטמפרטורה אז הרי כי אנחנו יכולים למצוא מיקום די מדויק של כוכב ושל העצם הזה על הדיאגרמה הזאת. Mm -hmm. והמיקום הזה בעצם אומר לנו שהוא חלק מאיזושהי קבוצה בעלת תכונות ייחודיות, ואנחנו יכולים ישר לקבל איזה איזשהם מידע קצת יותר מאובחן על הכוכב עליו אנחנו מסתכלים. דוגמה אם הזכרנו קודם את הענקים, אז ב-HR דיאגרם אפשר ממש לראות שיש איזושהי קבוצה שהיא הענקים. יש קבוצה אחרת שזה האנסים הלבנים שדיברנו עליהם. ובאמת כמו שאמרי אמר, הקו הארוך המרכזי באמצע זה הסדרה הראשית. סדרה ראשית מה זה אומר? זה הסדרה הראשית שעליה בעצם, זה הקו שמרכז את כלל הכוכבים כפי שאנחנו מסתכלים עליהם. זאת אומרת הכוכבים כשאנחנו עליהם דיברנו, כוכבי השבט במהלך החלק המרכזי של חיים, נמצאים על הקו הזה של הדיאגרמה וזוהי הסדרה הראשית. למשל השמש שלנו, אז היא נמצאת שם בסדרה הראשית. היא נמצאת שם במרכז הסדרה. ועוד מילה על ה-HR דייגרם, דיברנו על ציר ה-X של הטמפרטורה. אז הסיווג היום של, ה של הציר הזה, הוא ידוע בתור סידור הרווארד, והוא מסווג לפי האותיות O, B, A, F, G, K, M. חשוב, ויש תיבות... אנחנו נבחן אתכם בסוף, כולם צריכים לדעת, כן. <laughs> ויש ראשי תיבות ממש מצחיקים שהמציאו כדי לזכור את זה, אז זה הולך ככה. או בי אה פיין גרל או גאי, כיס מי אז ככה זוכרים את זה את הראשי תיבות אלא אם כן יש לך רעיון יותר טוב אורי אני לא יודעת אבל. האגדה מספרת שישנה תחרות למצוא רצף משפט מצחיק יותר אבל בינתיים המשפט הזה כבר זוכה לעדנה במשך שנים. מה המשפט שוב? או בי אה פיין גרל או גיא קיס מי. אוקיי אז כאילו. מה הדיבור עם הסדר הזה, כן, מה זה ה-OB וכן הלאה, למה פשוט לא לעשות ABCD? נכון. כן, זה הרבה יותר הגיוני. העניין הוא שבאמת עשו ABCD, שנות המאה ה-19 השתמשו ב-ABCD, כלומר ABCD, E וכן הלאה, שבעצם אמר לנו כמה קווי מימן נפלטים מכל כוכב, זה נושא בפני עצמו, אבל הייתה אישה בהרווארד, בשנות ה-1910 כזה, במצפה כוכבים שם. דרך אגב, בתקופה ההיא, הם לא יכלו באמת לעבוד שם, אבל uh, הייתה איזושהי קבוצה של נשים שביקשה כן לעבוד במצפה, נתנו להם uh, לעבוד בשעות הלילה, mm -hmm. על ה מה שהם רצו לעבוד, והיא באמת הייתה שם אחת ששמה לב שיש דרך uh, יותר כאילו מדויקת לאפיין כוכבים. זה באמת איך שדיברנו על ה... על הלומינוסיטי ועל הטמפרטורה. לומינוסיטי זה איזה... אור, כן. בדיוק, את ההערה ואת הטמפרטורה. והיא בעצם עשתה את ה... קבעה את הסדר הזה, שאמרנו, יש לנו O כמה משפטים משם, ו-M בסוף, אז M זה הכוכבים היותר קרים, יותר אדומים, mm -hmm. ו-O זה הכוכבים היותר גד... מסיביים, היותר uh, uh, כחולים בעצם, uh, ויותר חמים. וזהו uh, בעצם למעשה היא יצרה את זה אבל היא הייתה אישה ב-1910 אז uh, מישהו לקח לה את העבודה. וואו. כן. Uh, ואז אם אני לא טועה במשך השנים uh, יש הכרה יותר ברורה לזה שזו הייתה היא. Mm -hmm. קוראים לזה היום הסדר הקבוע של האווארד נכון. כן. אפרופו נשים אז uh, כאילו דניאל אמר קודם על שבהתחלה לא קיבלו את דעתה ובסוף לקחו לה את זה. ו... אז לצערנו זה לא נגמר בו, הייתה עוד איזו אישה אחת חוקרת בשם ססיליה פיין גפושקין, mm -hmm. שם, עוד שם להגיד שלוש פעמים. <laughs> אז היא, בעבודת הדוקטורט שלה, היא הביעה טענה שאומרת שרוב גרמי השמיים, כלומר כוכבים וכוכבי לכת כאחד, עשויים ברובם ממימן והליום. זה מה שהיא טענה. אז זה לא היה כזה מובן מאליו, חשבו אחרת אז, ובעצם את העבודה שלה דחה אה, מישהו אחר. הוא אמר זה לא נכון, כעבור כמה שנים הוא הסכים עם הטענה ולקח עליה קרדיט, הוא נתן לה קצת, אבל היום אנחנו באמת, הסיפור, הסוף טוב, אנחנו יודעים שזה כן, שזה כן היא חשבה על זה, באופן כללי לשמחתנו היום, המצב יותר טוב, נשים נמצאות באסטרופיזיקה, הנה אני. הן לא צריכות להגיע בלילה למצפה. כן, כן, הן כבר לא יושבות בשעות הלילה המאוחרות, ובאמת יש היום יותר דומיננטיות נשית בסיפור הזה, אז יש לזה סוף טוב. יושבות כשוות בין שווים. יפה מאוד. האם אנחנו עדיין מגלים סיווגים חדשים, מפרידים בין כוכבים לכוכבי לכת, יודעים לדעת יותר עליהם להתבונן בהם? אוקיי, אז א', כן. כלומר, מהיוונים הקדמונים שבעצם מדדו... מצאו דרכים להבין כאילו בהירויות שונות של כוכבים אנחנו היום כמובן ממשיכים. אני אומר שזה פחות התחום מחקר שלי כלומר התחום מחקר שלי הוא פחות סיווג כוכבים מה שאני כן יכול לומר לך בעניין שזה סוג של בלתי נגמר כלומר כי דיברנו על זה שכוכבים הם לפעמים רחוקים כן? עכשיו ככל שכוכב רחוק יותר. אורך לו יותר זמן להגיע אלינו לאור נכון פחות אור מגיע אלינו כמו שאמרי אמר ובעצם ככה אנחנו יכולים לחזור אחורה בזמן נכון. להסתכל אחורה ועוד יותר אחורה ועוד יותר אחורה כלומר כוכב שהאור ערך לו להגיע 13 מיליארד שנה אומר לנו איך היקום היה נראה לפני 13 מיליארד שנה אז. אותי זה פוגש בתחום. זה רק בכוכבית, נגיד אם אה, כוכב נמצא במרחק 13 שנות אור, 13 מיליארד שנות אור okay. מאיתנו, אז אנחנו מסתכלים לתוך העבר, ועוד כוכבית שנות אור זה בעצם לנוע במשך שנה שלמה במהירות האור, וככה אנחנו גם מחשבים מרחק. נכון, נכון, אז אותי זה פוגש בתחום המחקר, שככה אנחנו יכולים להבין איך היה נראה תחילת היקום. לא בדיוק התחילה, אבל התקופה שבה היה, שהתחילה אה, קרינה אלקטרומגננטית, אה, זה בעצם אה, יכול לענות לנו על השאלות הגדולות, כן, של היום. איזה שאלות? איך היקום נוצר, האם הוא מתרחב, האם הוא מתקטן, כן, מה בעצם הכוחות השולטים בטבע, וכן הלאה. אין קונצנדוס לזה שהיקום אה, מתרחב? אוקיי, הוא מתרחב, אכן, במיוחד היום. הוא מתרחב בקצב גובר, אבל השאלה הגדולה היא, מה יקרה בהמשך? כלומר, לאן פנינו מועדות? האם היקום ימשיך להתרחב? כלומר, האם הוא פתוח, ימשיך להתרחב ולהתרחב עד mm -hmm. uh, uh, God knows when? או mm -hmm. שיש לו איזושהי נקודה שהוא עוצר, ואז הוא יקרוס לתוך עצמו? בתיאוריה שעוסקת בזה יש שלוש אפשרויות. ולמעשה יש איזשהו פרמטר שאנחנו מתצפתים אותו, כלומר אנחנו מחשבים אותו מתצפיות, שהוא אמור להגיד לנו מה, מה נכון מבין שלושת האפשרויות האלה, הבעיה היא הסטיית תקן שלנו. אוקיי, okay, אז התחום הזה שבעצם דיברתי עליו עכשיו, להבין את גיל היקום, להבין מה, מה יקרה איתו, זה בעצם תחת המטריה הזו של קוסמולוגיה. למעשה, אבל יש עוד... אז, כאילו עוד הרבה אספקטים בנושא הזה של כוכבים למעשה אי אפשר בלי האסטרופיזיקאים התצפיתאים שיגידו לנו איך לתצפת את הדברים האלה זה בדיוק מה שאמרי ורינת שיושבים איתנו פה עושים ביומיום. איך uh, המחקר שלכם פוגש אותנו ביומיום? כמו שנגענו מקודם כל אחד מאיתנו. יכול להיות גם סוג של תצפיתה, להסתכל אלה על השמיים ולראות את גרמי השמיים ולחשוב לנסות לראות את ההבדלים בין הבהירויות של הכוכבים או מרחקים או אפילו אם מחכים מספיק זמן גם את התנועה שלהם. והסיבה עצמה שלא תמיד היא מורגשת מוחשית בו ברגע היא קודם כל יצר הסקרנות. זאת אומרת אם יש לנו את היכולת אז גם יש לנו את החובה לפתח ולהבין יותר את העולם שלא רק עולם הגשמי בו אנחנו נמצאים כרגע אלא ממש את כל מה שעופף וסובב אותנו. 음, והגילויים עצמם גם הדרך עצמה היא מובילה לפיתוחים גם בהשפעה על תחומים שלא חשבנו להם בהתחלה. 음, וגם קידום המחקר קדימה וגם הטכנולוגיות. כששאלו לדוגמה את ניל אמסטרונג האסטרונאוט הראשון שדרך על הירח, שנחת על הירח, שאלו אותו למה לעשות את זה. אז הוא אמר כי כשנגיע לשם יהיה לנו פרספקטיבה טובה יותר על עצמנו. Mm -hmm. עכשיו אז לא בהכרח שאם אנחנו נסתכל על השמיים נדע לדעת עלינו דברים טובים יותר או אחרים, אבל יש חשיבות מאוד לנסות ולפרוס את הגבולות כי בדרך אנחנו פורצים עוד שיאים שגם אם בהתחלה לא חשבנו עליהם, בדרך אנחנו זוכים ומתקדמים קדימה בשלל תחומים. לדוגמה כמו שדניאל קודם הזכיר העין שלנו היא כמו טלסקופ יחסית טוב אבל אנחנו קצת מוגבלים מבחינת אורכי הגל שלנו. Mm -hmm. אם נזכור שיש לנו כל מיני סוגים רדיו מיקרו אינפרה אדום אופטי UV אקסרי ray וגמא אז טלסקופים שונים הם נותנים לנו מענה מבחינה של פילטר כדי לראות אורכי גל שונים. כן. אז האטמוספירה שלנו היא בעצם מסננת קרינה מסוגים שונים ולכן טלסקופים ארציים לא מספיקים לנו לקבל את התמונה מלאה. על כל המידע בעצם שנפלט מכוכב. ובגלל זה הם צריכים לחוג בחלל. גם, בדיוק. כן. אז במהלך המחקר שלנו באופן תצפיתי אנחנו מקבצים מידע ועוסקים בחקר ואנליזה של מידע מטלסקופים גם ארציים וגם טלסקופים בחלל. אז אם רי הזכיר את הספקטרום האלקטרומגנטי אז בוא ניתן על זה רגע מילה. ספקטרום באופן כללי זה, מה זה אומר? זה אומר רציף, טווח רציף. Mm -hmm. במקרה של הספקטרום האלקטרומגנטי זה טווח רציף של תדאוריות שונות של האור. אז אמרי הזכיר באמת את, ה, את הגלים הארוכים יותר, החל מרדיו, נעבור למיקרו, אינפרד וכן הלאה, אופטי, אולטרה סגול, והגלים הקצרים יותר, איקס ריי ובסוף גמאריי. Mm -hmm. זה הספקטרום, הספקטרום האלקטרומגנטי. עכשיו האור שמגיע אלינו מהכוכבים, הוא מגיע בשלל הטווח. הוא יכול להגיע ברדיו, הוא יכול להגיע בגמאריי, הוא יכול להגיע ב-X-ray, יכול להגיע כאופטי. עכשיו כמו שאמרי, האטמוספירה מסננת לנו חלק מהגלים, מהתדירויות האלה, לא כולם נכנסים לכדור הארץ. לדוגמה... שזה דוגמה... ביום יום עוזר לנו uh, להסתובב ברחוב מבלי uh, לחטוף קרינה קיצונית ולמות מסרטן העור תוך... שעות אבל כשאנחנו רוצים להסתכל על כוכבים אני מניח שאנחנו ממש לא מקבלים את כל התמונה המלאה. you win some you lose some. כן. לא זה עסקה טובה בסך הכל. כדאי. אבל באמת נגיד לדוגמה התחום האופטי הוא כן נכנס עובדה שאנחנו יכולים לראות לראות כוכבים ולהסתכל לשמיים ולראות אובייקטים כלומר לכן התחום האופטי כן נכנס אלינו. אבל לדוגמה איקס ריי הוא לא נכנס אבל אנחנו כן רוצים לראות מידע מהכוכבים מראה או הוא המידע שלנו. לא יהיה לנו חסר מידע אם לא נראה נגיד את התדירות את... איקס ריי ולכן צריך לוויינים שחגים מסביב לכדור הארץ ובעצם הם רואים את, ה... את האור הזה שמגיע באיקס ריי ומביאים לנו את המידע על הכוכבים. ככל שנדע יותר נקבל יותר אור נדע יותר על מה הולך בחוץ. בתרחיש מסוים יכול להיות שנזהה כוכב לכת שיכול להועיל לנו מבחינת משאבים או אולי אפילו צורות חיים אחרות? אז אתה בדיוק מתפרץ לדלת פתוחה של... כיום המחקר יש מחקר ממש שמתעסק בסיווג של כוכבי לכת סביב מערכות של כוכבים שבהן יכולים להתקיים התנאים. שיאפשרו um, מה שנקרא חיים בין אם חיים רגילים או גם חיים תבונים כמו שאנחנו מקבלים מכירים בכדור הארץ. אז בעצם יש לנו היום כמה משימות אם אנחנו נמנה יש לנו את קרמנז טס ומירס לדוגמה שהן uh, ממש מחפשות טארגטס מטרות של כוכבי לכת שסביבם יש סיכוי למציאת אה.. להיתכנות לתנאים המאפשרים חיים סביבם. ומה הכוכב לכת הכי קרוב שמאפשר תנאים כאלה? בהקשר הזה אם כבר דיברנו שהנושא הזה נוגע לכולם אז לפני לפני איזה חודש אחת מבין הבנות דודות שלי יש לי איזה 200 התחתנה ופגש אותי שם אדם מבוגר ושמע שגם אני סטודנט והוא קרא לי אליו לשולחן תתקרב תתקרב בוא בוא לפה וילד בוא והוא עושה לי הוא מתחיל ללחוש כזה ללחון לעברי לרש... וממש ללחוש תגיד אמרי. רק בינינו ואני לא אספר, בינינו כן, <laughs> יש חייזרים? <laughs> אז השאלה הזאת בין אם זה אנחנו רואים בסרטים או או במשימות מדעיות שמחפשות כוכבי לכת שמאפשרים uh, את התנאים המתאימים וזו תשובה שכרגע אנחנו לא יודעים לענות עליה היא מסקרנת mm -hmm. ובאמת uh, המשך חישובים ופעולות בתחום הזה הן ממש מנת חלקנו גם בעתיד הקרוב. אז איש שואל. ניפגש כמו שמענו עוד חמש שנים עוד חמש שנים לדבר ואז נגיד שאז גם נגיד שניפגש עוד עשר שנים. תודה רבה לרינת דמארי, עמרי דיקשטיין ודניאל רוזנטל שהיו כאן איתנו סודנטים לפיזיקה במסלול שלהם לדוקטורט נתראה בפרקים הבאים של בהודעה תודה רבה לסגן. תודה שהאזנתם לעוד פרק של בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. לפרקים נוספים חפשו אותנו ביוטיוב, בספוטיפיי ובכל אפליקציות הפודקאסטים. אם אתם רוצים להתעדכן בפרקים חדשים, מוזמנים לעקוב אחר ערוץ בר דעת בוואטסאפ. להצטרפות, לחצו על הלינק בתיאור הפרק. הופק ונערך על ידי אורי טולדנו ושם הפודקאסטים ויצירות סאונד.